למעשה כל הטיפול הוא 5 תנועות. התנועה הראשונה היא מתחת לעין, חוזרת עליה 5 פעמים. התנועה השנייה היא על הלחי, 5 פעמים. חצי מתוח, חצי לא? חצי מתוח, צעירה ב-30 שנה. אם את יכולה תסתכל טיפה יותר למצלמה, לזאתי. בואי נראה מה זה עשה. למעשה אנחנו רואים תוצאות, כבר התחלה של תוצאות. אוי, תקמת הבאה בצד, נעלם. נכון. כי יש חצי פנים, הצד... נכון. נעלם, הלך. עכשיו תסתכלו גם על הכיסים. כן. עכשיו, מה שיפה, תסתכלו על כל הפנים, תראו שכאן החלק הזה יותר מורם. נכון. החלק הזה יותר נפול. תסתכלו על קמת הבאה. וואו, תסתכלו מתחת לעיניים, תסתכלו על גודל העין. תסתכלו על המצח, על עומק הקמטים. וואו. וזה גם טוב לצלולית, אני מבין. כן, זה מטפל בצלולית, יש לזה ראש מתחלף, שמטפל בכיסא השומן, 7 שבועות, בערך 2 סנטימטר יורד בכמות הצלולית. עשית בשבוע שעבר, נכון? כמה זמן זה יחזיק לך בבית? בערך 3 ימים. והיית מרוצה מזה? נהניתי. כן? מהמחמאות בעיקר. היו מחמאות? מישהו שם לב? כן, שמו לב. שמו לי. בטוח? כן. אתה רואה? רינה היא אישה מאוד אמינה, אנחנו מכירים אותה אישית. היא לא משת"פית. אין קשר. היא משלנו.